ואותם רבותיי, שיר הקורונה 2020 בגרסה התימנית. יאו, יאו, יאו. הולך לי ברחוב ומסתכל ימינה שמאלה, רואה כולם בלחץ, כולל יוסף וגם יונה. איך נברח ממנה פתאום באה על מלחונה? יאו, יא קורונה. אסור ללחוק ידיים, מסכה על השפתיים, ההוא כבר משתעל ורועד עוד כבר הברכיים. ברדיו טלוויזיה כל דקה אפילו שתיים, מלחיצים יותר גרוע בי כפליים. יא קורונה, יא קורונה, ג'יננטיני, תלחי ותתבשי על איזה סיני, תיעלבי כבר מחיינו כמו הודיני, מתרחבת לך הרבה, היתרקמיני. מה נעשה איתך, יא קורונה, יא קורונה, מכבידה לנו על החיים כמו משקל שלטונה, מאיפה את תגיעי, מדרום או מספונה? יאו, יא קורונה. אז מה נעשה איתך, יא קורונה, יא קורונה, מכבידה לנו על החיים כמו משקל שלטונה, מאיפה את תגיעי, מדרום או מספונה? יאו, יא קורונה. יאו, יא קורונה. יאו, מספונה. יאו, או מדרומה. יאו, יא קורונה.